בגדול מה שאומרים לך את לוקחת ואת ההבטחות שלך לעצמך את שוכחת גם אם זה נגע, גם אם זה פגע, את זורמת ומקווה שהפעם זה יהיה אחרת בגדול, מה שנותנים לך את לוקחת ובמי שמאכזב שוב את פותחת גם אם זה נגע, גם אם זה פגע, את מוותרת אז עכשיו את רוקדת